אוקיי. ערב טוב, נשים יקרות. בסייעתא דשמיא, בואו נברך שנזכה לקדם את המשיח צדקנו ברחמים, בואים במהרה בימינו, אמן. אליהו נביא, אליהו תשבי, אליהו גלעדי במהרה, ונמשיך דוד, אליהו יזכור לטוב, ונזכה לראות בעזרת השם במניין בית המקדש השישי במהרה בימינו, אמן. כעין בעין ירושו בני ציון, אתה תקום תרחם ציון, כי עת לחננה קריבה מועד. השיבנו אדוני אליך ונשוב חדש ימינו כקדם. ונזכה בסייעתא דשמיא לעלות לארץ ישראל על כנפי נשרים, ויהיה לנו חלק ונחלה בארץ ישראל. בנות יקרות, כל מה שאנחנו לומדות בעזרת השם, בשם כל ישראל בעזרת השם. השם שפתיי תפתח ופי גתילתך, בשם השם נעשה ונצליח, אין עוד מלבדו, השם שפתיי תפתח ופי גתילתך. בנות יקרות, זה שבת מברכים, ראש חודש אלול, אני לדודי ודודי לי, חודש הרחמים והסליחות, כתיבה וחתימה טובה עלינו ועל כל עם ישראל ועל כל העולם כולו. אני רוצה להזכיר לכם בעזרת השם לקרוא את כל ספר התהילים, דבר מאוד גדול לקרוא בשבת מברכים ראש, בשבת מברכים ראש חודש בעזרת השם, לקרוא את כל ספר התהילים. אם אתם יכולות לבד, תקראו לבד. אם אתם הולכות לבית כנסת וקוראות בקבוצה, תבוא אליכן הברכה. אם אתם הולכות בעזרת השם, לא יכולות לגשת לבית כנסת, אז תחלקו ביניכם את הספר, כך שכולם ביחד קוראות ומסיימות תהילים ביחד. וכל מצווה שעושים אותה בקבוצה, עושים אותה ביחד, זה כאילו כל אחד ואחד עשה את המצווה בנפרד. אז זה דבר גדול. בעזרת השם, חודש אלול, שיבוא עלינו לטובה, יהיה ביום שבת, שבת הבאה. שבת הבאה זה יומיים ראש חודש, שבת הבאה זה למד אלול, למד אב, למד מנחם אב, ויום ראשון יהיה א' אלול בסייעתא דשמיא. ואנחנו נדבר על מנהגי אלול בעזרת השם השבוע הבא. אז בנות יקרות, השבת הזאת פרשת עקב, ואנחנו מתחילים. והיה עקב תשמון את המשפטים האלה, ושמרתם ועשיתם אותם, ושמר השם אלוקיך לך את הברית ואת החסד אשר נשבע לאבותיך. אז נשאלת השאלה, מה בין תחילת הפסוק לסוף הפסוק? ואנחנו רואים, והיה זה לשון שמחה בעזרת השם, עקב תשמעון. אז אנחנו, וזה מסיים בשבועה שנשבע השם יתברך לאבותינו הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב. ואיך כל זה קשור אחד לשני? בעזרת השם, אז אנחנו נלך לפי מאמר בשבילי פנחס של הרב פנחס פרידמן, שליטה בעזרת השם, ושם הוא מצטט, רוב המאמר הוא על פי האריזל, אנחנו גם נדבר בהקדמה של בשאר הגלגולים של האריזל בסייעתא דשמיא שכתב רבי חיים ויטל בשם האריזל, וגם אנחנו נלך בעזרת השם לבעל הסולם, לרב אשלג, עליו השלום זכותו תגן עלינו, ואנחנו נדבר על עקבתא דמשיחא. ואומר על זה רש"י, והיה עקב תשמעון, אם המצוות קלות שאדם דש בהם בעקביו תשמעון. אומר דווקא על מצוות קלות שאדם דש בעקבו, זאת אומרת שהוא לא מחשיב את זה כדבר מאוד גדול, והוא דש בעקבו. עכשיו אתם יודעים, אנחנו לא יודעים שכר של מצוות. כתוב במסכת אבות, בסייעתא דשמיא, שאנחנו לא יודעים, הקדוש ברוך הוא לא גילה לנו את השכר של המצוות, בכדי שחס ושלום לא נזלזל באיזושהי מצווה. אבל אומרים חז"ל, שגם הכוונה היא, שהכוונה היא, צי, תתקשרי לעניתה, שהכוונה היא, בנות יקרות, שהכוונה היא, בנות יקרות, שגם, אומר רש"י בעצם, מה זה, אומרים חז"ל על זה, מה זאת אומרת עקב? זה על המצוות שהאדם מקיים ברגע שברגליים, בעקב של הרגליים, דורך בארץ ישראל. ותארו לכם איזה זכות גדולה להיות בארץ ישראל, ולדרוך עם הרגליים, בעקבים, בארץ ישראל. ואנחנו יודעים שאנחנו לא ידוע לנו שכר מצווה, אך השם לא גילה לנו בכדי שאנחנו בעצם נקיים את כל המצוות בסייעתא דשמיא. אבל מה הקשר בין הראש של הפסוק לסוף הפסוק? והאדם הראשון, אנחנו עם זה לעומת זה, עשה אלוקים, אומר שלמה המלך, זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא ברא את הקדושה ואת החוסר קדושה. שלפני שחטא האדם הראשון, הייתה קומה שלמה של קדושה, כל הנשמות של ישראל היו כלולים באדם הראשון. באדם. והיצר הרע לא היה לו, היה לו רק חיות ממה שנתן לו הקדוש ברוך הוא, שזה גם בסוד י' א', הסממנים של הקטורת. היה לו מהחיות שנמצא בו בתוך היצר הרע.
אבל זאת קומה וזאת קומה. זאת קומה שיש לראש, האדם הראשון הוא קומה שיש לו ראש, גוף ורגליים. אבל גם ליצר הראש, גוף ורגליים ברוחניות, יש לשניהם. אז אנחנו רואים בסייעתא דשמיא שיש להם ראש, גוף ורגליים. אז אנחנו עוברים עכשיו להקדמה לספר הזוהר על פי הרב אשלג, הרבי הסולם. וכתוב כך, הוא שואל את עצמו, הוא שואל, נשאל את השאלה, למה לא נגלה ספר הזוהר לדורות הראשונים? שבלי ספק היו חשובים במעלה יותר מדורות אחרונים. כך אומר הרב אשלג. שבלי ספק למה? תראו כמה זה יפה. זאת אומרת שרש"י מתכוון לקוותא דמשיחא, והיה עקב תשמעון, הוא מדבר על לקוותא דמשיחא. הדור הזה שאנחנו נמצאים בו, הדור של משיח, שאם אנחנו נשמע, אז קודם כל זה נותן תענוג לקדוש ברוך הוא כשאנחנו שומעים ומקיימים מצווה, בגלל שהשם יודע שכל כך קשה בדור הזה, ושהיצר הרע הוציא כל החילות שלו החוצה, אז השם נותן, יש לו תענוג מזה שאנחנו, אפילו שכל הקליפות נמצאות עכשיו בחוץ, והטוב נחשב לא טוב, והלא טוב נחשב טוב, והכל מבולבל, שחור לבן ולבן שחור, הכל מבולבל. אבל אם אנחנו זוכים לקיים רצונו של הקדוש ברוך הוא, אפילו במצווה קטנה, אם אנחנו זוכים, יש תענוג לקדוש ברוך הוא. ואז הוא אומר שהוא יקיים את החסד, את הברית ואת החסד אשר נשבע לאבותינו. אז איך זה קודם כל קשור הרישה של הפסוק לסוף של הפסוק? אז בואו קודם כל נלך להקדמה לספר הזו של בעל הסולם. עליו השום זכותו תגן אלינו. ואז הוא אומר, מדוע ניתנה רשות? האריזל אמר של הדור האחרון זה עקבתא דמשיחא, והיה עקב תשמעון, עקבתא דמשיחא, צריך ללמוד מהזוהר הקדוש. ואז בנות יקרות, אנחנו עוברות ורואות, וכתוב כך למה לא ניתן הזוהר הקדוש לדורות הראשונים? בלי ספק היו חשובים במעלה יותר מדורות אחרונים, והיו ראויים לו יותר. ויחד עם זאת יש לשאול למה לא נגלה ביאור ספר הזוהר עד האריזל, ולא למקובלים שקדמו לו, והתמיעה עולה על כולנה, למה לא נגלו ביאורי דברי הזוהר, דברי האריזל ודברי הזוהר בימי האריזל עד דורנו זו, עד הדור הזה. ונשאלת השאלה, הוא אומר, איך הדור הזה קשר ללמוד את הזוהר הקדוש? ואז הוא אומר כך, והתשובה היא, כי העולם במשך זמן קיומו, כל שיטה אלפי שני, זאת אומרת כל הששת אלפים שנים, מהרגע הראשון, מהיום הראשון שבו נברא העולם, והיא אור, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, והארץ את התוהו ובוהו, וחושך על פני תהום, ורוח אלוקים מרחפת על פני המים, ואחר כך אנחנו רואים, כתוב, והיא אור בסייעתא דשמיא, ואנחנו רואים, והיא בוקר יום אחד. אז במשך זמן קיומו, 6,000 שנים, ואנחנו בשנה 5,782. תזכרו שלפני 10 שנים, תשעין עין בית, היה שער עוד הפן פתוח שהתגלה משיח לגאולה. וזה היה על ידי זה היה פרופסי, הנבואה של בעל שם טוב והגאון מבילנה, תשעין עין בית. היה שער ולא נכנסנו בשער. נשארה הנבואה של הרמב"ן, רבי משה בן נחמן, על פי שיר השירים, על פי שיר השירים, ששם הוא אומר 200 שנה ייקח למשיח לשלוט על כל העולם, ולכן בעצם אנחנו נמצאים ב-5782, אז אנחנו בעצם, יש לנו 19 שנים, נכון? יש לנו 19 שנים לפני ה-200 שנים האחרונות, אז כאן צריך להיגמר הכל, בתוך ה-19, בלי נדר, בסייעתא דשמיא, בתוך ה-19 שנים האלה. ולכן אנחנו רואים כך, הוא אומר, שבמשך זמן קיומו, כל ה-6,000 שנים הוא כמו פרצוף אחד, שיש לו ג' שלישים, ראש, תוך וסוף. דיינו, זאת אומרת, למה הכוונה? הכוונה היא לכל 10 הספירות, יש ראש, יש תוך ויש סוף. זאת אומרת, ראש, גוף ורגליים. אז מה זה הראש על פי הספירות? וכמו שיש ראש בקדושה, יש גם ראש בחוסר קדושה. כלומר, כמו שיש קומה שלמה בקדושה, יש גם קומה שלמה בחוסר קדושה. אז בקומה שלמה הראש, מה זה הראש? זה חוכמה, בינה ודעת, זה הראש. מה זה הגוף? חסד.
חסד, גבורה ותפארת, זה הגוף. אז יש לנו חבד ויש לנו חגת, חסד, גבורה ותפארת. ומה זה? השליש האחרון של הגוף זה הרגליים. זה נצח, הוד, יסוד. זה השליש האחרון של הגוף. זאת אומרת, יש לנו חבד, חגת ונהי. נצח, הוד ויסוד. וזה שנאמר, בית אלפים תוהו. זאת אומרת, בהתחלה כל 2000 השנים הראשונות נקראות תוהו, והן כנגד חוכמה, בינה ודעת. שהן כנגד הראש. בית אלפים תורה, בית אלפים, שזה משנת 2000 עד שנת 4000, שזה בנות יקרות, אנחנו קיבלנו ב-2448 את התורה. אז זה הבית אלפים תורה. ואז, ובית אלפים ימות המשיח. זה, וזה כתוב בסנהדרין, בגמרא סנהדרין, דף צדיק זין עמוד א'. כי בבית אלפים ראשונים הם בבחינת התור, בבחינת ראש, חבד, חסד גבורת דעת. סליחה, חוכמה בינה דעת. ואחר כך היו אורות מועטימות, והיו נחשבים לבחינת ראש בלי גוף. ואז 2000 השנה שבאים אחריהם בנות יקרות ובית אלפים השניים של העולם שהם בבחינת חסד, גבורה ותפארת. ואז בסייעתא דשמיא התלבש, התלבש אור הרוח בעולם, שזה סוד התורה. ואז יש לנו את החלק השלישי, שזה הרגליים, שזה החלק התחתון של הקומה. זה 2000 האחרונים שאנחנו נמצאים, אנחנו ממש בערב שבת, אנחנו ב-5782, אנחנו ממש בסוף, 218 שנים לפני הסוף. ולכן בית אלפים אחרונים הם נצח, הוד, יסוד ומלכות. וזה בכלים, ועל כן מתלבש בעולם בזמן ההוא אור דנשמה, שהוא האור הגדול ביותר, כי זה מביא למשיח, כי זה סוף התיקון. ועל כן הם ימות המשיח, כי זה סוף התיקון. עכשיו בואו נברר מה זאת אומרת. אבל תראו מה הוא אומר, אני חייבת להקריא לכם גם את זה. ולפיכך בדורנו זה, שזה הדור הזה של עקבת הדמשיחה, שהגם שמהות הנשמות הללו היא הגרועה שבמציאות, כי אנחנו עקבת הדמשיחה, מעקב של הקומה, מעקב של הקומה, עוד מעט נסביר של איזה קומה, אנחנו מעכב, כי על כן לא יכלו להתברר לקדושה עד היום. עם כל זה, הם המשלימים את פרצוף העולם ופרצוף כללות הנשמות מבחינת הכלים. ואין המלאכה נשלמת אלא על ידיהם, על ידינו. כי אתה, בשכבר נשלמים הכלים, נצח, דנצח, הוד ויסוד, נמשכים אתה קומות שלמות של אורות בראש, תוך וסוף, כי אמרנו יש רוח, תוך, זאת אומרת ראש, גוף ורגליים, ראש, תוך וסוף, שזה הרגליים, זה הסוף של הקומה, לכל הקדאים להם, דיינו לנפש, לנשמה, רוח ונפש שלמים. לפיכך רק עם השלמותן של הנשמות הנמוכות האלה, יכולים האורות העליונים להתגלות ולא קודם לכן. זאת אומרת, משיח יכול להתגלות רק על ידי השלמות של הנשמות שלנו, שהן נחשבות הנשמות הכי נמוכות. ולמה? כי הגוף עומד על רגליים. בלי רגליים הגוף לא יכול לעמוד. ואנחנו עקבת הדמשיח, העקב, החלק התחתון ביותר, אבל על זה עומד כל הגוף. על זה כל הגוף נעמד. ראש, תוך וסוף. אז בואו נברר בסייעתא דשמיא מה הכוונה. אז עכשיו אנחנו הולכים להקדמה, הקדמה ט"ו, שזה דף ט"ז עמוד ב', בסייעתא דשמיא, וככה מתברר הטעם. אז בואו אנחנו נתחיל בזה שכתוב כאן, למה מצינו להיות צדיקים גדולים, בני רשעים גמורים? איך זה שצדיקים גמורים, האבות שלהם הם רשעים גמורים? כמו שמצינו באברהם, שהיה בן תרח, שהוא כומר גדול, אנחנו יודעים שלא רק שהיה כומר גדול, אלא לא רק זה, היה יצרן של עבודה זרה. היה מייצר פסילים ומוכר אותם לכולם בכדי להחטיא את כל העולם. ולמה מתאבים כל כך, למה מתאבה הקליפה, להחטיא את האדם עד כי גרמו להחריב בית המקדש, בית ראשון ובית שני, ולהגלות שכינתו התברך בין הגויים ולהכעיס את השם התברך אשר בעם. וכתוב כך, ודע בעניין זה. אז בואו קודם כל נחזור בחזרה לאדם. אז אנחנו יודעים שהאדם הראשון חטא,
וזה, אדם חטא בזה שהוא אכל מעץ הדעת, והקדוש ברוך אמר לו, מות, מות תמות, אם אתה תאכל מעץ הדעת, תביא מיטה לעולם. והכוונה של בריאת העולם הייתה שהאדם יחיה לעולמים, בחיבור של, של הנפש, של הנשמה שהם העליונים, עם הגוף שהוא מהתחתונים, עם חיבור, ולדעת את השם. ואז יהיה ייחוד של קודש בריחו שכנתה. כי זאת כל המטרה שהייתה, ואז אדם היה, היה אוכל מעץ החיים. מה זה עץ החיים? זה התורה. עץ החיים, כל אדם, למה, מדוע כתוב במסכת ברכות, אם אדם חש בראשו, שילמד תורה. אם אדם חש בכל גופו, שילמד בתורה. לכן, כי התורה זה עץ חיים למחזיקים בה. אז התורה היא עץ חיים, ולכן מפה מגיעה החיות של האדם, ואם היינו כולנו, ואם היה חוטא האדם הראשון, אז זה הדבקות בקדוש ברוך הוא, וכל העולמות היו עליונים, ואנחנו היינו בחברותה עם השם יתברך. היו לומדים תורה בחברותה עם הקדוש ברוך הוא. אבל מאחר והביא אדם הראשון מיטה לעולם וחטא, ובעקבות זה שאכל מעץ הדעת, עבר על שלוש עבירות שנאמר עליהם יהרג ובל יעבור, זאת אומרת עבודה זירה, גילוי עריות ושפיכות דמים. ומי תיקן את זה, בנות יקרות? כתוב כך, שאומר הזוהר הקדוש, שלושה נחשבים אבות. מי הם האבות? בנות יקרות, אברהם, יצחק ויעקב. אברהם תיקן עבודה זרה, שאביו הוא תרח, עכשיו קראנו, אביו היה רשע גדול, ומחר לא רק שגרם לכולם להחטיא אותם, אלא לא רק זה, אלא היה לו מפעל לייצר עבודה זרה, פסלים מעץ ומאבן, בכדי שיוכל למכור את זה לאחרים. אברהם אבינו שהרס את כל הפסלים, והנקרא עברי, שהיה נמצא מעבר, ו... גילה, אמר, אם יש בירה, יש מנהיג לבירה, לכן הוא זה שתיקן עבודה זרה. יצחק אבינו תיקן שפיכות דמים, כי היה מוכן לעלות על, על המזבח, כעולה טהורה על המזבח, ללא פסול בסייעת הדשמיה, ולכן אנחנו יודעים שהוא תיקן את עבודה זרה, ואברהם, ויעקב אבינו, שמיטתו הייתה שלמה, תיקן גילוי עריות. אז אנחנו רואים שיש לנו שלוש שבות, וכתוב כך, כתוב, רש"י אומר, כתוב בפרשת עקב, כל המצווה אשר אנוכי מצווך היום תשמרון לעשות. ורש"י אומר על זה, אם התחלת במצווה גמורותה שאינה נקראת המצווה אלא על שם הגומרה. ואת זה אנחנו יודעים גם במשה רבינו. אתם זוכרים, בנות יקרות, שמשה רבינו לקח את, את הארון של יוסף הצדיק, כי יוסף הצדיק השביע את השבטים, שפקוד יפקוד אתכם השם, יאמר להם, הקדוש ברוך הוא יפקוד אתכם ויוציא אתכם ממצרים. אבל ביום שתצאו, תיקחו גם אותי איתכם, תיקחו את העצמות שלי איתכם. ולכן משה רבינו, כולם היו עסוקים בלקחת כסף וזהב ואת הבגדים מהמצרים, בעוד משה רבינו היה עסוק בלקחת את עצמותיו של יוסף הצדיק. ואז אנחנו זוכרים שהוא קרא לו, ליוסף הצדיק, לגלות את עצמו, כי הגיע סגן, זמן הפקידה שהם יוצאים ממצרים. ובמדרש גם אומרים שהוא לקח את הטס, שהיה כתוב עליו את הברכה של, של יוסף הצדיק, עלי שור, וזרק את זה לתוך המים, ויצא אהרון עם העצמות של יוסף הצדיק, ולקח אותו משה רבינו. אבל מי הכניס את אהרון וקבר את, את יוסף הצדיק? מי קבר אותו? קברו אותו עם ישראל. לכן הם סיימו את המצווה, ולכן המצווה נקראת על שמם. אז מה אנחנו רואים? מה הקשר בין תחילת הפסוק, והיה עקב תשמעו לסוף אשר נשבע לאבותיך? איך נמצא הקשר? מאחר ואבותינו התחילו במצווה בתיקון של האדם הראשון, ואנחנו עקבת הדמשיחה, והיה עקב תשמעו לדור הזה של עקבת הדמשיח, של העקב, הדור הזה שאנחנו עכשיו נמצאים בזמן משיח, באחרית הימים, אם אנחנו נשמע ונעשה נחת לקדוש ברוך הוא, בסייעת הנשמע אנחנו משלימים את התיקון של אברהם, יצחק ויעקב, משלימים את התיקון של האדם הראשון. עכשיו בואו נחזור בחזרה לאריזל, בעזרת השם. אז אנחנו עכשיו חוזרים לאריזל, ואנחנו רואים שכתוב כך, כמו שאמרנו, שצדיקים גמורים, הם, אנחנו רואים שהם ילדים של רשעים גמורים. וממשיך הקדוש ברוך הוא אומר כך, וממשיך אריזל ואומר כך, כי על ידי חטאו של האדם הראשון, נפנו כל הנשמות לתוך עמקי הקליפות, והנה הקליפות הם שיעורי הזוהמה והפסולת שנברר מן הקדושה
במיטת המלכים של אדום, זה זין מלכים של אדום, אנחנו לא ניכנס לזה. ולכן הקליפה רודפת אחר הקדושה נקראת חיים, כי קדושה נקראת חיים וקליפה נקראת מיטה. אז אנחנו רואים שהנשמות כולם, כל הנשמות של ישראל כלולים באדם הראשון. ומאחר והוא אכל מעץ הדעת, והנשמות היו בכל מיני איברים בגוף שלו, זאת אומרת בכל מיני רמות של גדולה. כל נשמה, אלה שנמצאים בראש, הם גדולים יותר מאלה שנמצאים בידיים, בחזה, ברגליים. אז יש גובה לגדולה של הנשמות. וכל הנשמות הם נמצאים באדם הראשון. ואחר, מאחר והוא חטא, נפלו הנשמות, כי זה לעומת זה עשה אלוקים, ולכן הנשמות שהיו בתוך האדם הראשון, נפלו ונכנסו לתוך הקליפה. והקליפה זה אדם בליעל, שזה היצר הרע. עכשיו, כל התיקונים ב-2000 השנים הראשונות, שהם כנגד הראש, שזה חוכמה, בינה ודעת, וה-2000 השנים אחרי זה, שהם נקראים כנגד התורה, כי אנחנו קיבלנו את זה ב-2000 השנים השניות, אז שזה חסד, גבורה ותפארת, כל הנשמות כבר נתקנו, וחזרו בחזרה לקדושה, יצאו מאדם בליעל, וחזרו בחזרה לקדושה. מה נשאר ב-2000 השנים האחרונות? אנחנו, כל מי שנמצא ברגליים, הנשמות שנמצאו בחלק התחתון, בסוף של הגוף, שזה הרגליים. וזה הנשמות שנמצאות עכשיו בעקבת הדמשיחה, בעקב של משיח, הרגליים. מחילה. ברוך אתו אדנו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. ולכן אנחנו רואים שזה אנחנו בעצם הנשמות האלה. והנשמות שנמצא, לכן אנחנו שומעים שכל הפנימיות, לכן אומרים חכמנו זכרונם לברכה, שכל הפנימיות של העולם כרגע מתוקנת. מה נשאר? זה הסוף. ולכן אנחנו רואים את כל החיצוניות בבלגן, כי זה רק נשאר לתקן את החיצוניות. לכן אנחנו רואים שהנשמות האלה שנמצאות בעקבת הדמשיח יכולים לתת תענוג הכי גדול לקדוש ברוך הוא בזה שיתקנו את עצמם. אז מה קורה, מדוע אנחנו רואים את הכל הפוך? כי גם האדם בליעל יודע שזה הסוף. כי כמו שיש חוכמה בינה ודעת בקדושה, גם חוכמה בינה ודעת יש גם בחוסר קדושה, באדם בליעל, וזה עמלק. הראש שם זה עמלק. חוכמה בינה ודעת שם באדם בליעל זה עמלק. והוא מרגיש שזה הסוף. ולכן את כל החילות שלו הוא מוציא. אז הכל עכשיו, כל המלחמה היא בחיצוניות. ולכן אנחנו רואים כך, ובעוד שהקדושה בתוכה הם חיים וניזונים ממנה. כל עוד הקדושה נמצאת באדם בליעל, הוא חי וניזון ממנה. וכשאין קדושה בתוכה הם מתים. ואין להם חיות ושפע. ולכן הם תורכים אחר הקדושה, מחטיאים את נשמת האדם הקדושה. כי אז הם גורמים אל הקדושה ואל אותה נשמה שתיכנס ברשותם. והם ניזונים ממנה. אבל תראו מה, כמה זה יפה. כתוב בשמואל ב' פרק י' ד' פסוק י' ד'. חשב מחשבות לבלתי יידח ממנו נידח. הקדוש ברוך הוא חושב מחשבות שלא יידח ממנו אפילו ניצוץ אחד של קדושה. שלא יישאר אצל הבן בליעל, אצל האדם בליעל. לכן כתוב אפילו ניצוץ קטן של נשמה קדושה וממקום קדושתו יתברך משפיע וממשיך מזון אל אותם הנשמות שבתוך הקליפה. וברגע שהשם משפיע קדושה לנשמות שבתוך הקליפה, אז הקליפה מתקיימת מהם. אז בטח הם לא רוצים להוציא אותם מהם. ומאותו השפע ניזונים גם הקליפות, ולכן רודפים להחטיא את האדם כאחד הרודף ותורח אחר מזונותיו. כמו שאדם תורח וקם בבוקר והולך לעבוד על מנת שיהיה לו מזון, ככה גם הקליפה תורחת שיהיה לה מזון, כי יודעת שבלי הקדושה אין לה מזון, אין לה חיות. ולכן צריך אז איך אנחנו מבררים את הניצוצות של הקדושה שנמצאים באדם בליעל? על ידי התפילות של ישראל, על ידי קיום המצוות, ועל ידי אנחנו מחסירים מהחיות שלהם. ואז מה קורה? למה? כך מוצאים ניצוצות של קדושה מהם. אז בואו נראה איך זה קורה. וכתוב, והנה כאשר נחרב בית המקדש, גלתה שכינה בין הקליפות. כי השכינה היא כללות של הנשמות של עם ישראל. וכל הכללות של הנשמות של עם ישראל היו בתוך אדם הראשון, בתוך אדם.
והגלתה שכינה בין הקליפות לפי שהנשמות שגלו ביניהם אין בהם כוח ויכולת לצאת מתוכם, כי היצר הרע הוא אש ולנשמות אין כוח לצאת מתוך הקליפות. כיוון שפגעו בחטאם, אז ניתנה רשות לקליפות לעטוף אותם. על כן שכינתו התברך אשר עליה נאמר, כי השם אלוקיך אש אוכלה. צריך באש, צריך לטפל באש. נכנסת ביניהם כדי ללקט אותם ניצוצות נשמות אשר בתוכם. אז השכינה נכנסת, הקדוש ברוך הוא מכניס את עצמו בקליפות בכדי להוציא את הניצוצות של הקדושה החוצה. הוא מבררת אותם ומעלה אותם למקום קדושה ומחדשת אותם ומורידה בעולם הזה בגופות הנשים. מה זאת אומרת? בפריאה ורבייה. אז הקדוש ברוך הוא בזכות התפילות, הרי צריך התערות הדלתת, יש התערות הדיללה. אז אנחנו בזה שאנחנו מתפללים ושומרים תורה ומצוות ועושים חסדים אחד עם השני בעזרת השם ומדברים טוב אחד על השני ומלמדים זכות אחד על השני, בעצם הפעולות שלנו שנראה לנו כאילו מה עשינו, עשינו רק מעשה. זה עולם מאוד גדול, עולם העשייה. יש אצילות בריאה, יצירה ועשייה. העולם הזה הוא מאוד גדול, כי רק פה אנחנו יכולים לעשות את התיקון. לכן בעצם הפעולות הגשמיות שלנו, שכל אחת מלובשת במחשבה, דיבור ומעשה, בעצם הפעולות שלנו, אנחנו מוצאים ניצוצות של קדושה, ניצוצות של קדושה מתוך הקליפה, ולכן הקליפה מרגישה בחסרונם, כי חסר לה חיות. לכן היא מנסה להחתיא כמה שיותר את האנשים, כי ברגע שיש לנו מצווה ונפלנו בגאווה, אז מיד המצווה שייכת אליהם. כי אין קיום לקליפה בלי קדושה. לכן, בנות יקרות, אז מה עושה הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא מברר את הניצוצות, מוציא אותם למקום של קדושה, מחדש אותם בסייעתא דשמיא ומוריד אותם בעולם הזה בגופות. על זה נאמר, בנות יקרות, אין, כתוב במסכת נידה, דף י"ג עמוד ב', אין בן דוד בא עד שיקלו כל הנשמות שבגוף. אז תארו לכם איך כשאדם נושא אישה, כשאנחנו מתחתנים כדת משה בישראל, איזה תיקון אנחנו מקרבים משיח, תרתי משמע. למה? כי ברגע שאנחנו מתחתנים ואנחנו בקדושה והאישה הולכת למקווה וחוזרת מהמקווה ובסיעת הבדישה הצדיק והצדקת נמצאים ביחד, ואז הקדוש ברוך הוא מוריד את הנשמות שהוא ניקה אותם מחדשם ומורידם בעולם הזה בגופות האנשים. האישה מתעברת עם נשמה בעזרת השם, מביאה אחרי 9 חודשים תינוק לעולם ומלמדים אותו לשמור תורה ומצוות, ועל ידי זה מתקנים את הנשמה וממשיכים לברר את כל הניצוצות של הקדושה מתוך הקליפה. ואנחנו רוקנים את הקליפה. הקליפה יודעת שרק נשאר עקבת עדי משיח. זה אנחנו. והיא יודעת שזה הניצוצות האחרונים. ואין לה חיות, אז היא נלחמת על החיים שלה. כי אין חיות בלא קדושה. ולכן כתוב, וזה תבין היטב סוד גלות שכינה. ומיום שנחרב את המקדש, זו מלאכתו יתברך. עד שיכלה מלאכתו ללקוט כל הנשמות שנפלו בין הקליפות של האדם בלי יעל. ונתערבו בו מראשו ועד רגליו. ועד שיגמור ללקט אפילו אותם שנפלו עד הרגליים. שזה אנחנו עקבת עדי משיחה. אין המשיח נגלה. זאת אומרת שכל הקומה של הקדושה עומדת על עקבת עדי משיחה, עלינו, על הדורות האחרונים, על אלה הדורות שנמצאים בדורות האחרונים בזמן משיח. ואין ישראל נגאלים, רק כתוב בזוהר הקדוש, קדמתו רגלין ברגלין. מה זאת אומרת רגלין ברגלין, בנות יקרות? זאת אומרת, עד שעבור רגליים ברגליים, זאת אומרת שיצאו הנשמות מהקליפה שנמצאות לקודות, הניצוצות של קדושה שנפלו בחטא של האדם הראשון ונקודות ברגליים של הקליפה של אדם בליעל ויחזרו לאדם. אתם תארים לעצמכם איזה תיקון זה, בנות יקרות? שכולם, כל הצדיקים הקדושים מכל הדורות שהיו קודם, אם זה הראש ואם זה הגוף, מחכים לרגליים, לסוף. כל הקומה לא יכולה לעמוד בלי רגליים. שזה אנחנו.
איך נעשה התיקון, על זה אומר בסייעת הדשמי אריזל, מה זה אדם, זה ראשי תיבות נותר עיקון של א' זה, זה דוד, ומם זה משיח. וזה בעצם העיגול של, של כל התיקון. כי אדם הראשון, אדם אכל מעץ הדעת וגרם למיתה. ראה את דוד, השם הראה לו את כל הדורות, ראה את דוד המלך, כי הרי אמר לו שביום שהוא יאכל ממנו מות ימות. אבל הוא חי 930 שנה. למה? כי יומו של הקדוש ברוך הוא זה 1,000 שנה. אבל מות ימות, בגלל שהוא לא חיכה 3 שעות, נתן לחווה להיטהר, ואז יכל לבוא עליה, ומחר ולא חיכה 3 שעות, ראה שדוד המלך, שזה גלגול של האדם הראשון, ראה את דוד המלך חי 3 שעות לא עלינו ומת, הוא נפל. לכן נתן לו במתנה, כשהעדים שלו זה הקדוש ברוך הוא והשר מתת, נתן לו מתנה, כתב שטר, ונתן לו מתנה 70 שנה. מאיפה הגיע ל-70 שנה? אומר דוד המלך, ימי שנותינו 70 שנה ואם בגבורות 80 שנה. ימי זה 60, מם זה 40, יוד זה, ויוד זה 10 ו-10, זה 60. זאת אומרת שהפעמון, הגרף, הולך רוב בסטטיסטית, רוב האנשים חיים 70 שנה, מיעוטם פחות מ-70 שנה ומיעוטם יותר מ-70 שנה. אז מאיפה הגיע המספר 70? מהמילה אדם עצמו. כי יש לנו א', ד', מ', שלושה שותפים לו לאדם. א', א' זה הקדוש ברוך הוא, וד' ומ' זה אב ואם. ד' זה 4, מ' זה 40, ביחד זה 44. א' זה הקדוש ברוך הוא, אלופו של עולם. מה זה א'? א' מורכבת בו' ושני יהודים. שזה בעצם שלושת האבות. יעקב איש תם יושב אוהלים. אנחנו לא נכנס לזה עכשיו. אז כבר למדנו את זה בשיעורים קודמים, אבל בסייעת הדשמי, א' זה ממש המרכבה של הקדוש ברוך הוא. ואז אנחנו רואים בנות יקרות, שא' מורכבת מו' ושני יהודים. י' זה 10 ועוד י' זה 10 זה 20, ו' זה 6 ביחד 26. 44 שזה דם ועוד 26, 70. אז נתן אדם הראשון לדוד המלך 70 שנה. כל המטרה היה שישאר האדם חי, והתייחד עם הקדוש ברוך הוא בסייעת הדשמיה. ואנחנו רואים דוד המלך הוא המשך השושלת. דוד המלך הבטיח לו הקדוש ברוך הוא שמשבט יהודה, יהודה ממנו יוצא מלכות. וזה הבטחה לכל הדורות, לעולמי עולמים. ודוד המלך בסייעת הדשמיה, אנחנו רואים זה הדלת של האדם, המם של האדם זה משיח. ומשיח, כשהגיע משיח, יהיה כללות כל הנשמות בו, כי בעצם מה זה כללות כל הנשמות? זה האדם הראשון הוא בעצם משיח. כי הוא גם דוד המלך והוא משיח. מדוע? כי כל הנשמות של עם ישראל, 60 ריבו היו כלולות באדם הראשון. היו כלולות באדם. ומאחר והוא חטא, נפלו לתוך הקליפות שזה אדם בליעל. ועכשיו כל, כל החבד, את כל הראש והגוף, חבד וחגת כבר עברו תיקון ונכנסו וחזרו בחזר לאדם הראשון, נשארו הרגליים. ואז כשבעזרת השם מתי משיח יתגלה, כשנתקנו הנשמות האלה של הרגליים, כל הניצוצות הקדושה יחזרו בחזרה לאדם הראשון, שזה בעצם דוד ומשיח. ואז יש לנו ממש עיגול שלם של תיקון. וזה אנחנו, והכל תלוי במי? בעקבת הדי משיח הזה אנחנו בסייעת הדשמי. לכן כתוב בזכריה פרק י' פסוק ד', ועמדו רגליו ביום ההוא על הר הזיתים. ועמדו רגליו. דייקה, דווקא רגליים, כי זה התיקון שכל הניצוצות של הקדושה שנמצאים באדם בליעל, שנמצאים ביצר הרע, בחלק של הרגליים, בסוף של הגוף, יחזרו בחזרה לקדושה. לכן כתוב ועמדו רגליו ביום ההוא על הר הזיתים. אז על ידי המעשה של התחתונים, זה המעשה שלנו בסייעת הדשמיה, אנחנו בסותנו עוז לאלוקים, אנחנו נותנים כוח לקדוש ברוך הוא, כי יש התערות הדלתתה, אם יש התערות הדלתתה, יש התערות הדיללה. ואומנם אין השכינה מלקטת אותם, אלא על ידי מעשי התחתונים ותפילותיהם. זאת אומרת שאנחנו בתפילות שלנו, ובמעשים שלנו, במצוות שאנחנו שומרים, בלשון הטובה שאנחנו משתמשים, כי כל מחשבה, כל מצווה, יש לה שלושה לבושים, מחשבה, דיבור ומעשה. אז על ידי זה בסייעת הדשמיה אנחנו בוררים את הניצוצות שנמצאים בקליפה, ולכן, ועוד כך כתוב, שעל ידי תפילות ישראל בקיום המצוות נחסם חיותם של הקליפות, ולכן הם מבקשים למלות מה שחסר להם. הם צריכים אוכל, הם ניזונים מזה, מהקדושה.
ואילו כל ישראל היו שווים בתשובה גמורה, אומר על זה אריזל, היה כוח בשכינתו התברך להוציא את כל הנשמות משם ברגע אחד. אבל חטאינו מתישים כוחה. למה? כי יש כתרוג בשמיים. זה לא שאין בכוח הקדוש ברוך הוא לעשות מה שהוא רוצה, אבל הוא נתן לנו זכות בחירה חופשית, וזה חייב לבוא מאיתנו. זה חייב להיות דרך ההתעוררות של התחתונים. ולכן כראה הכל אלוקים זה הכל והכל זה אלוקות, מלוא כל הארץ כבודו. ולכן כתוב כאן, אנחנו רואים שעל ידי, אם כל עם ישראל היו חוזרים בתשובה גמורה, היה בכוח שכינותו התברך להוציא את כל הנשמות משם ברגע אחד, כי הייתה התעוררות הדלתתא בבת אחת. אבל חטאינו מתישים כוחה, כמו שאומר על זה משה רבינו, פרק למד ב' בדברים, פסוק י' ח', צור ילדך תשי. זאת אומרת שאנחנו מתישים את כוחו של הקדוש ברוך הוא כביכול, כי באמת אנחנו לא מתישים אותו. אבל זה רק, הוא מחכה לנו להתעוררות, שיהיה התעוררות פה למטה, כי הוא נתן לנו בחירה חופשית. וכאשר יכלו הנשמות לצאת משם, כאשר כל הנשמות יצאו מאדם בליעל, אז גם שכינתו יתברך תצא משם. אז גם השכינה כבר תחזור מהגלות, היא כבר לא תהיה בין הקליפות. ויסתלק חיותם וימותו הקליפות והרישה כולה באשן תכלה. וזה סוד הפסוק בישעיהו כ"ה פרק ח', בילה המוות לנצח. רצה לומר שהקליפות הנקראות מוות ייחלו ויובלעו ברגע אחד מסיבת הסתלקות שכינתו יתברך מתוכם, כי אין להם יותר חיות. החיות שלהם היא דרך דרך הקדושה, וכל הניצוצות הנשמות הקדושות שנמצאות ביניהם. וכי ביות השכינה בתוכם, מוכרח הוא שיקבלו מזון ושפע חיות. כי כל עוד יש להם נשמות בתוכם, נשמות קדושות שנפלו בגלל החטא, אז יש להם איזה חיות, כי השכינה גם בגלות, גם בקרב הקליפות. ואין השכינה גולה ביניהם אלא לסיבת הנשמות. השכינה ירדה לגלות רק בגלל הנשמות. ולכן כל מגמתם היא להמשיך הנשמות מתוכם ולעקבם שלא ייצאו, כדי שיחיו ויתפרנסו על ידם. והנה כפי גודל ערך הנשמה, כן גודל ערך השפע הנשפע אליהם. כי ככל שאדם הוא מנקה את עצמו יותר ודבק בקדוש ברוך הוא יותר, ככה הערך הנשפע שנשפע על הקליפות. ולכן ביות איזו נשמה יקרת ערך, אינם מניחים אותה לצאת מתוכם, הם לא נותנים לה לצאת מתוכם. וכל מגמתם לטנפה ולטמאה ככל הבא בידם כדי לעקבה אצלם תמיד. ולפעמים שהם מתייראים, אולי איזה צדיק גדול יעשה איזה מצווה גדולה, תשים מולי בנות, ויהיה יכולת בידו להוציא אותה הנשמה מתוכם ולהמשיכה בטיפת זרעו. כי אמרנו, מה קורה? ברגע הפעולה של הצדיק, הפעולות שלנו פה למטה, כשאנחנו מתפללים ומקיימים את המצוות וכל הדיבורים שלנו דברי קדושה, אז יכול להיות שאיזושהי מצווה שיעשה צדיק יכול למשוך את אותה נשמה קדושה שנמצאת בתוך הקליפות. כתוב כך, והייתה יכולת בידו של אותו צדיק להוציא את הנשמה הקדושה שנמצאת בתוך הקליפות ולהמשיכה בטיפת הזרע, כי רק על ידי זה שהם באים לעולם יש סיום של התיקון, בטיפת זרעו, בהזדווגו בקדושה עם אשתו, ולכן בירותם איזה רשע פגום בתכלית, בגלל שהם פחדים על אותה נשמה שלא תצא מהם, כי היא נותנת להם חיות, כי היא מקבלת את החיות שלה מהשכינה, תורכים הרבה ומקטרגים לפני השם יתברך על הנשמה היא. הם תורכים הרבה ומקטרגים על הנשמה היא להכניסה בטיפת זרעו המזוהמת של אותו רשע, כדי שעל ידי כן תתקלקל הנשמה היא יותר מבתחילה ותפגום בתכלית, ועל ידי כן תחזור לידם פגומה מאוד ולא תצא עוד מתוכה. מה זאת אומרת? כי איך הילדים לומדים? הם לומדים על ידי הדוגמה שאנחנו נותנים להם. מהדוגמה שאנחנו נותנים לילדים שלנו, ככה הם לומדים. אז בנות יקרות, וכל מה שהם רואים סביבם, אז כשאדם הוא רשע כמו תרח ונולד לו אברהם שהייתה נשמה מאוד גדולה, מה אמרו? תרגו, כתרגע יצר הרע, ואמר, אם אברהם ייוולד לאדם טוב, אז הוא יחזיר את כולם בתשובה, ואז אני תפקיד יותר בעולם.
לכן, בנות יקרות, הם מקטרגים על אותה נשמה ומבקשים שתיכנס, הם מרשים לה לצאת מתוכם אם היא נכנסת לתוך רשע, בזרעו של אותו רשע. למה? כי הוא יראה איך אביו מתנהג, והוא ימשיך את הדרך של אביו. כך אברהם הגיע ונולד לתרח. אבל, והנה הקדוש ברוך הוא חושב מחשבות לבלתי ידח ממנו נידח. תראו כמה זה יפה. ובפרט זו הנשמה התאורה והמעולה. ואז שומע בקולם, אומר לו, הקדוש ברוך הוא בסדר, בואו ניקח את הנשמה הקדושה הזאת, ונכניס אותה למקום לא קדוש, כמו שיהודה בא על קלתו. כמו שיהודה בא על קלתו, וכשהוא בא על קלתו, בסייעת הדשמי הבנות יקרות, כשהוא בא על קלתו, אנחנו יודעים שלכאורה זה נראה פעולה של חטא, אבל הקדוש ברוך הוא היה כתרוג מאוד גדול, בכדי שלא יצא דוד המלך, נשמה מאוד גדולה, ולכן בנות יקרות, הקדוש ברוך הוא, הקליפות אמרו טוב, שיבוא ממעשה כשנראה לכאורה כחטא, ואז אנחנו מרשים שהנשמה תצא מאיתנו. ואז מה עושה הקדוש ברוך הוא? ובפרט זו הנשמה התורה ומעולה, ואז שומע לקולם ומכניסה במקום הרע הוא. וכיוון שיצאה מתחת ידם, הקדוש ברוך הוא עוזר אותה, עוזר לאותה נשמה, והיא מתנערת מעפר שריפת חטאתה וטומאתה, ומכשרת במעשיה, כמרגלית המתרחצת ומראה זכותה לעיני כל. השם מנקה אותה, עוזר לאותה נשמה, להתנקות מהקליפות לגמרי מעליה, לראות את האמת מתוך השקר, כמו שאברהם אבינו אמר, אם יש בירה, זה יש מנהיג לבירה. והלך וניפץ את כל הפסילים והאלילים שהעמיד אבא שלו בחנות. והשם מנקה אותה ורוחץ אותה, ונותנת כמו יהלום שמנקים אותו ורוחצים אותו, ולא די כי אותה הנשמה נתקנת, אלא גם אביו שהולידו זוכה על ידי בנו וחוזר בתשובה. הקדוש ברוך הוא זכה בשתי נשמות, ויותר משתי נשמות, היא גם ההשפעה של אותם נשמות על אנשים אחרים גם גרמה לחזרה בתשובה. אבל קודם כל מהמקור, האבא הרשע והבן הצדיק, לכן רשעים, אנחנו רואים רשעים שיש להם ילדים צדיקים, כמו אנחנו רואים רבקה הייתה הבת של בתואל, ורחל ולאה היו הבנות של לבן. אז אנחנו רואים מתוך מקומות שנראה חושך, משם יצאו אורות מאוד גדולים. אלא גם, ולא די כי אותה הנשמה נתקנת, אלא גם אביו שהולידו זוכה על ידי בנו וחוזר בתשובה. על דרך מה שנתבהר אצלנו, זאת אומרת כמו איוב. על דרך איוב שהיה גלגול של תרח אבי אברהם, כי ברע מזכה אבא, אשר שב בתשובה על ידי בנו אברהם, והקדוש ברוך הוא מרמה הקליפות. כי חשב מחשבות לבלתי ידח ממנו נידח. תתארו לכם בן פורת יוסף, איזה זכות יש לנו, ברוך השם. ולכן בנות יקרות, כתוב לי נקם ושילם, וכתוב בדברים למד ב' פסוק למד ה', לי נקם ושילם לעת תמות רגלם. מה זאת אומרת לעת תמות רגלם? הקדוש זה עקבת הדם משיח, וזה הבירורים מתוך הרגליים של הסמך מם, של אדם בלי יעל. כשתמות רגלם של עושי רשעה, וכל הנשמות יצאו משם, זה הנקם והשילם של הקדוש ברוך הוא. אז בסייעת הדשמי אנחנו זוכים לתיקון השלם, ואז יהיה הקומה של הקדושה מושלמת, משיח מתגלה ויש תיקון לכל העולם. ואנחנו רואים במאור עיניים עליו השלום זכותות הגננו, כותב בשם הבעל שם טוב, כמאמר הבעל שם טוב, שצריך כל אחד מישראל לתקן ולהכין חלק קומת משיח השייך לנשמתו. כי בעצם אדם הראשון הוא משיח. אמרנו אדם, זה ראשי תיבות של אדם, דוד ומשיח. זה בעצם, הכל שייך לאותו דבר. ולכן כל אדם ישראל צריך לתקן ולהכין חלק קומת משיח השייך לנשמתו. כן, נודע שאדם הוא ראשי תיבות אדם, דוד ומשיח, שקומתו של אדם הראשון מסוף העולם ועד סופו היה, שהיו כלולים, זאת אומרת, בבחינה רוחנית, שהיו כלולים בקומות אדם הראשון כל הנשמות של ישראל. ואחר כך, על ידי החטא, נתמעתה קומתו. זה כתוב במאור עיניים, פרשת פנחס. ואחר כך נתמעתה קומתו, למה? כי הנשמות ירדו לתוך הקליפות. וכמו כן יהיה משיח קומה שלמה מכל נשמות ישראל, כלולה מסמך ריבו.
כמו שהיה קודם החטא של אדם הראשון, על כן צריך כל אחד מישראל להכין חלק בחינת משיח השייך לחלק נשמתו, עד שיתוקן ותכונן כל הקומה בסייעתא דשמיא. אז פה אנחנו רואים שאומר את זה המאור עיניים בשם הבעל שם טוב בפרשת פנחס, הוא אומר שכל אדם צריך לתקן את החלק שלו בנשמת משיח. אז זאת אומרת שכל אחד יעשה תשובה, איריס תהיה איריס ואסתר תהיה אסתר, לבקש מהקדוש ברוך הוא, כי כשאנחנו נגיע למעלה השם ישאל אותנו בסייעתא דשמיא, איריס, היית איריס בעולם הזה? קיימת את מה שאני שלחתי אותך לעשות פה בעולם הזה? והוא ישאל כל אחת ואחת מאיתנו וכל אחד ואחד מאיתנו. אז בסייעתא דשמיא כל אחד בא לתקן את החלק שלו במשיח, ולכן כתוב בישעיהו נון ב' פסוק ז', מה נאבו על הערים רגלי מבשר, משמיע שלום מבשר, מה נאבו על הערים רגלי מבשר, משמיע שלום, משמיע טוב, משמיע ישועה. אומר לציון מלאך אלוקייך, במהרה בימינו אמן בעזרת השם. ולכן בנות יקרות, יש דו שיח, אומר האוהב מאפתא, עליו השלום זכותו ערק, אוהב ישראל, ערק מאפתא אומר כך, שיש, הוא מתייחס לדו שיח שיש בין הקדוש ברוך הוא לאיוב, אמרנו איוב זה גלגול של תרח, שבזכות אברהם אבינו זכה לעשות תיקון, וכתוב שם, הוא אומר לו, איפה היית ביסדי ארץ? הוא שואל את איוב, איפה היית? מה זאת אומרת איפה היית? זאת אומרת, מאיזה מקום אתה הגעת? מהראש של האדם הראשון, מהגוף של האדם הראשון, מהמצח של האדם הראשון, מאיזה עבר של האדם הראשון הגעת? וכל אחד היה תלוי וקשור באדם הראשון. ויש כמה בחינות נשמות ידועות במעלה זו מזו, אותה נשמות אשר היו חוזים בראשו ומוחו של האדם הראשון, של האדם הקדמה, בוודאי הם גבוהים מאוד, ומהם בגופו ומהם ברגליו, כפי בחינת העבר שהיה לנשמה בו אחיזה. כמו כן, תגדל בחינת השכל להגשמה. דוודאי בחינת אותה נשמות אשר היו כלולים בעקב של אדם הראשון, היו שפלים במדרגות מערך הנשמות אשר היו נאחזים בגופו מכל שכן במוחו. זאת אומרת, ככל שמגיעים החלק התחתון יותר של הקומה של הקדושה, הנשמה היא יותר פחותה. אבל בנות יקרות, כל הקומה עומדת על החלק התחתון, על הסוף. יש ראש, תוך וסוף. ראש, גוף ורגליים. אז כל הקומה עומדת על הרגליים. כל הקומה עומדת עלינו. בסייעתא דשמיא. ולכן בנות יקרות, זה בבחינת, אז כל אדם צריך לתקן את עצמו. זאת אומרת שגם אדם פרטי צריך לתקן את עצמו בבחינת צום תשים עליך מלך. מה זאת אומרת צום תשים עליך מלך? מלך בראשי תיבות זה מוח, לב וכבד. ואז אנחנו יודעים שבעיקר חמישה חלקים יש לנשמה. שני חלקים, יחידה וחיה, נמצאים בעולמות עליונים. ואז יש לנו נשמה, רוח ונפש. הנשמה שהיא גבוהה יותר נמצאת במוח, היא נמצאת על כל הגוף, מתפרסת על כל הגוף, אבל במעיקר המשכן שלה במוח, וכל רצונה לעשות רצונו של הקדוש ברוך הוא. הרוח נמצאת בלב, היא בגוף נמצאת, היא נמצאת בלב, בנות יקרות, והלב יש, הוא הבטריה בין לבחור בין לשמוע ליצר הטוב ולשמוע ליצר הלא טוב. זה הבטריה, פלוס והמינוס. ושם נמצא הרצון בלב, והנפש נמצאת בכבד, והכבד מנקה את הדם, ולכן הנפש שנמצאת בכבד נמצאת בדם, כי הדם הוא הנפש, ולכן אסור לנו לאכול דם, והיא החלק הנמוך ביותר של הנשמה, והיא רוצה את כל התענוגות של העולם הזה. היא רודפת אחרי כל התענוגות של העולם הזה, אבל אם האדם זוכה, והוא בבחינת מלך שמוח שליט על הלב, שליט על הנפש, זאת אומרת שכל מה שהוא עושה, שכל מעשיך היו לשם שמיים, בבחינת, בכל דרכיך דאהו, בכל מה שהוא עושה, הוא יודע את הקדוש ברוך הוא, יש לו דעת את השם, גם אם הוא אוכל וגם הוא קונה בית, וכל מה שהוא קונה בגדים חדשים, ניסה, מתחתן, כל מה שהוא עושה זה לשם שמיים בעזרת השם, אז הוא בבחינת מלך. והוא עושה תיקון, כי זה התיקון. אבל תדעו לכם, שהקדוש ברוך הוא, יש לו שעשוע מתיקון הנשמות דווקא של עקבת הדמשיכה.
כי השם יודע כמה קשה בדור הזה בעקבת הדמשיכה, השם יודע בסייעת הדשמי כמה קשה בדור הזה לעשות את התיקון, ועל זה נאמר בהקדמה למתחת, בשאר הגלגולים של האריזל, כתוב כך, רבי חיים ויטל שאל את האריזל, כי האריזל אמר לו שנשמה מאוד גבוהה, והוא בא לעולם הזה בשביל ללמד אותו. הוא חיפש את הרבי חיים ויטל בשביל ללמד אותו, זה מה שהוא בא לעשות בעולם הזה. פעם אחת שאלתי למורי, זכר צדיק לברכה, איך היה אומר לי שנפשי הייתה כל כך מעולה, שברי הקטן שבדורות הראשונים היה צדיק וחסיד, שאין אני מגיע לעקבו. אז, ואמר לי, דע לך, כי אין גדולת הנפש תלויה במעשה האדם, כפי מעשה האדם, רק כפי הזמן והדור ההוא. זאת אומרת שהנפש, הגדולה של הנפש תלויה בזמן ובדור שהוא נמצא בו. אז אם הדור מאוד גבוה, אז גם הנפש, אתה יכול לעשות מעשים מאוד גדולים, אבל אם הדור מאוד נמוך, אז זה הכל לפי הדור. למה? כי אין מה לעשות, הראש, שזה הנשמות היותר גבוהות בתוך אותו הדור, הכל הולך לפי הגוף, והגוף הולך לפי הראש. ולכן, כי מעשה קטן מאוד בדור הזה, שזה עקבת הדמשיכה, שקול ככמה מצוות גדולות שבדורות אחרים. כי בדורות אלו הקליפה גוברת מאוד מאוד לאין קץ, כי היא מרגישה, הרי אמרתי לכם, שהיא מרגישה שהיא מאבדת את הקרקע מתחת רגליים, אדם בליעל מרגיש את זה, אין לו מספיק חיות שכבר לקחו את כל, תעשו תיקון לראש, לגוף, נשאר הרגליים. והוא מרגיש שהוא עומד לאבד, הקרקע עומדת להישמת מתחת רגליו. ולכן אנחנו רואים כל הפנימיות כבר מתוקנת, ורק החיצוניות, בלגן שלם, הכל שקר. מאוד קשה, והאמת נהדרת. ומאוד קשה למצוא את האמת. לכן אומר, כי בדורות אלו הקליפה גוברת מאוד מאוד, עד כדי כך שהתנאים אמרו שהם לא רוצים להיות בדור הזה, בגלל הבלבול הגדול שיש. שהטוב נחשב לא טוב, והלא טוב נחשב טוב, ולכן, כי בדורות אלו הקליפה גוברת מאוד מאוד, אין קץ, מה שאין כן בדורות הראשונים, ואילו הייתי בדורות הראשונים, היו מעשי, אומר רבי חיים ויטל, שהאריזל אמר לו, שאילו היה בדורות הראשונים, היו מעשיו וחוכמותיו נפלאים, מכמה צדיקים ראשונים. לכן, אומר, אז זה מתייחס לזה רשי, ואומר, והיה עקב, תשמעו את המשפטים האלה, זה עקבת הדמשיכה בסייעת הדשמיה, שכל קומת הנשמות תלויה בעקבת הדמשיכה, כי הגוף עומד על, על, על הרגליים. לכן לקדוש ברוך הוא יש שעשוע, תקשיבו טוב, עוד פעם אני רוצה לחזור על זה, מעשה קטן מאוד בדור הזה, שקול ככמה מצוות גדולות שבתורות אחרים. שלא נזלזל בכל מצווה, צמחר מצווה מצווה, שכל מצווה קטנה שאנחנו עושים בעולם הזה נחשב ככמה מצוות גדולות שעשו הדורות הקודמים. בדור הזה של קבעת הדמשיכה. לכן כל הגוף עומד עלינו, על הרגליים, על העקב. והיה עקב תשמון, האבות התחילו את התיקון, ואנחנו משלימים את התיקון, כי אנחנו עקבת הדמשיך, אנחנו העקב של הגוף, אנחנו הרגליים של כל הקומה, של כל קומת הקדושה. אז ברגע שאנחנו נוציא את כל הניצוצות של קדושה, ואיך הם יוצאים, ברגע שהם יוצאים, הם עולים בחזרה למעלה, השם מחדש אותם, מוריד אותם דרך הזרע, ודרך התינוקות שנולדים, תדעו לכם, שכשאדם מתחתן, מקרב משיח, ומביא ילדים לעולם, מקרב משיח. אז בסייעתא דשמיא, כל הקומה של הנשמות עומדת על עקבת הדמשיח, על הנשמות שבעקבי הרגליים, שזה אנחנו. והיה עקב תשמון את המשפטים האלה, ושמרתם ועשיתם אותם, והיה מלשון שעשוע, זה מלשון שמחה, זה עושה שמחה לקדוש ברוך הוא. ושמרתם ועשיתם אותם, הוא פונה אלינו, לעקבת הדמשיחה. תראו כמה משה רבינו אוהב אותנו. שכתב את זה, והעקב תשמעו, נדבר על עקבת הדמשיכה, את המשפטים האלו, שמרתם ועשיתם אותם, אותם, זאת אומרת, זאת אותיות אמת, שתדבקו בשם, ושמר השם אלוקיך לך את הברית ואת החסד, אשר נשבע לאבותיך, ואהבך, וברכך, וירבך, וברך פיפתנך, ופרי אדמתך, דגנך, ותירושך, ויצרך, שגר על אפיך, ואשרות צונך על האדמה, אשר נשבע לאבותיך לתת לך. לא רק זה, אלא ברוך תהיה מכל הימים, לא יהיה בך עקר ועקרה ובמתיך, וסיר השם ממך כל חולי, וכל מדבי מצרים הרעים אשר ידעת לא ישימם בך, ונתנם בכל שונאיך.
ואכלת את כל העמים אשר השם אלוקיך נותן לך. לא תחוסנך עליהם ולא תעבוד את אלוקיהם, כי הם מוקשו לך. ואנחנו רואים בזה שהקדוש ברוך הוא אומר כך, המצווה נקראת על מי שמסיים את המצווה, ולכן אבותינו הקדושים התחילו אותה, ואנחנו עקבת הדמשיך המסיימים אותה, ומתקנים את כל קומת הקדושה, שזה אדם, אדם דוד ומשיח, שנזכה בעזרת השם לקדם בני משיח צדקנו ברחמים מועים במהרה בימינו, אמן. אליהו נביא זכור לטוב, לעולם יפרד אדם מחברו בדבר הלכה יחיד ברבים, הלכה כרבים. תלינו בטוב ותקיצו בישועה ורחמים.